שנה חלפה, שנה באה, אני כפיי ארימה. שנה טובה לכם, שנה טובה מרובי, מה שלומכם? אתם יודעים, אומרים שמי שמאמין, אז אלוהים שולח לו ברכה לכבוד השנה החדשה. ואני בן אדם מאמין, ובדיוק לפני שבועיים אני מקבל במייל, מייל מעורך דין מאוד מפורסם, קוראים לו ג'ון טלבוט, והוא מספר לי שקרוב משפחה שלי שאני אפילו לא מכיר, והוא מיליונר, הוא מת, והוא הוריש לי $9.5 מיליון, וכל מה שאני צריך לעשות זה לשלוח $1,500 דמי טיפול וניהול לעורך דין ג'ון טלבוט, ועד ראש השנה הוא ישלח לי את $9.5 מיליון, הסתדרתי. אז כמובן בגלל שאני מאמין שלחתי לו, והוא אתמול שלח לי מייל שעד ערב ראש השנה כל הכסף אצלי, תענוג. אז אני מאחל גם לכם שתהיה לכם שנה טובה ורווחית עם פרנסה טובה ובריאות טובה, שתהיו לראש ולא לזנב. ואם אתם נורא רוצים גם $9.5 מיליון או משהו כזה, תחכו, אולי גם אתם תקבלו מייל מעורך דין ג'ון טלבוט, הוא מכיר מלא אנשים מתים. שנה טובה!